אולי תנמיך. למה אתה צריך לשים כל כך גבוה? שכל השכנים, שכל השכונה יודעת שיש לך טלוויזיה חדשה. אני חושבת שתצא למרפסת ותצעק, קניתי טלוויזיה חדשה. שכנים, בעלי קנה טלוויזיה חדשה. אתה נעל רבקום, לך בתחת, אינג'אני מורקני. סתכל כמה דואר קיבלתי, הזמנות וכולם לחתונות. הבת של רבקה מתחתנת. היא נראית כאילו דאש הוריד לה ראש. וצילה שלנו רבקה. הקוזינה שלך בת 18 מתחתנת, נו. היא עם כל העבר שלה, איך לא? אני מתפלא שלא התחתנה עם הצי, הצי ציקורבה. שקט, שהיא לא תשמע אותך, היא בחדר. תשתוק, אתה עושה לי בושות. כל השכונה שומעת. יופי, אתה והפה הגדול שלך. מה אתה רוצה ממנה? שהיא תביא לנו גבע כמו האינדיאני הזה שגר מעלינו? מה אתה רוצה? אלה חיות אדם. מאיפה בא לנו אסון כזה? כל המכוערות מתחתנות. צילה שלנו יפה, חכמה, נמוכה, נראית ממש שרון סטון. הנה עוד הזמנה של השכנה מלמעלה, התימנייה, מרגלית. די, די, השכנים. איזה בושות, איזה בושות. אני מתחננת, אלי, אליך, אלי. שלח לנו חתן משלנו. תסתכל בז'ורנל, תראה איזה סמלות קלה יפות. כלום, כלום, בחיי כלום. זהו.